שלום, היום נראה איך התוכנה יכולה לנקב אוטומטית את המנוי או הסדרה של הלקוחות, מבלי להיכנס לכרטיס הלקוח בסיום כל טיפול. כשנגיע לקבוע תור ללקוחה עם סדרה פעילה, כבר בחלון קביעת התור, התוכנה תראה לנו את כמות הטיפולים המנוצלת מתוך כל סדרה שפעילה ללקוחה. הניצול האוטומטי יתחיל לפעול לאחר שניכנס לחלון הגדרות יומן ונסמן את בצע ניקוב מנויים סדרות אוטומטית מהיומן. מרגע זה, כל תור שאנו נקבע ללקוחה ינקב אוטומטית את הסדרה הפעילה בכרטיס הלקוח שלה. אין צורך יותר בסיום כל טיפול להיכנס ולנקב ידנית את הסדרה. התוכנה עשתה זאת עבורנו. שימו לב, עבודה עם ניצול אוטומטי לא חוסמת את האפשרות לנקב באופן ידני או לבטל ניקוב במידת הצורך. דרך אגב, במידה והלקוחות רוצים לדעת את סטטוס הניצולים שלהם, ניתן תמיד להדפיס עותק באמצעות הכפתור הדפס מנוי סדרה. לכל שאלה נוספת על ניקוב אוטומטי או נושאים אחרים, צוות התמיכה שלנו ישמח לעזור לכם. להתראות.